העניין הוא שאתה יכול לקחת ענבים טובים ולקלקל אותם, לעשות יין חורבן. אתה לא יכול לקחת ענבים רעים ולעשות מהם יין טוב. על מה אנחנו מדברים? מה אתה רוצה לשמוע ממני? מזה 8 שנים יש לי כרם ליד מצפה רמון באפיק העליון של נחל צין. הגעתי פה כמובן במקרה, לא התכוונתי להיות בחיים לא קורם ולא עינן ולא שום דבר כזה, ולא חשבתי שאני אגור לי בבית שומר באמצע הכרם. אני בדרך כלל קם באור ראשון, התקופה הזאת של השנה זה 5-5.5. אני מבלה חלק גדול מהזמן פה, גם בגלל הכרם וגם בגלל שאני אוהב מדבר. מדבר אני קשור אליו מגיל די צעיר. Come on.